תודה רבה. בוקר טוב לכם. אני לא רגיל להופיע בפורום כל כך רחב. הפעם היחידה שהופעתי בפורום בסוג הזה היה בבנייני אומה, אבל זה היה בכנס של סוכני ביטוח, זה לא נחשב. שמי משה טליטמן, כפי שנאמר. אני עוסק בנושא הזה שנקרא ביטוח פנסיוני כבר מחודש מרץ 1967. ואבי זיכרונו לברכה אמר שמה שלא עושה השכל עושה הזמן. אז באתי לחלוק אתכם חלק מהידע הזה על מנת להקל עליכם בעצם, כמו שחיים ציין בצדק, את תהליכי קבלת ההחלטה שלכם. ההחלטה המושכלת היא החלטה מבוססת על ידע ועל ידיעה, ולכן הנטייה שלנו בדרך כלל היא לעשות החלטות חפוזות, משום שככה נראה לנו באותו רגע. הכוונה היא שיהיה לכם את הכלים לעשות אותם בצורה הנכונה ביותר. כמה מילים של הקדמה, בבקשה. קיימות במדינת ישראל, או קיימים שני משטרים של קופות גמל. משטר אחד נקרא קופות גמל לסחירים, המשטר השני הוא קופות גמל לעצמאים. ההבדל ביניהם הוא פשוט. בקופת גמל לסחירים, זה קופה שמנוהלת עבור עובד ומעסיקו. ההפקדה היא משני הצדדים. כלומר, פה לא מדובר על קופה שעצמאי מכניס בכסף, אלא אך ורק עובד ומעבידו ביחד. לעומת זאת, הסוג השני של הקופות הן קופות לעצמאים, והכוונה היא לאו דווקא לעצמאים במובן העיסוק, אלא הפקדה במעמד עצמאי. פירוש הדבר, אדם שבהחלט יכול להיות שהוא שכיר או עצמאי, זה לא משנה. המשטר הוא קצת שונה וההוראות הן שונות כמובן, אבל זה הפקדות שאדם, בין אם הוא עצמאי ובין אם הוא שכיר, מפקיד לבדו, באופן עצמאי לאותה קופה, בלי קשר ישיר להפקדות שמבצע מעסיקו בגין השכר המבוטח. אתן דוגמה. יש הרבה מקרים, לא נוגע לקהל הזה, אבל יש הרבה מקרים של אנשים שעוסקים במחירות. הם בנויים על שכר יסוד, וכן על אחוזים או בונוסים או השד יודע מה, מתוך המחירות שהם מבצעים. ברוב המקרים לאנשים מהסוג הזה יש שני סוגים של קופת גמל. בגין המשכורת הבסיסית יש לו קופה לסחירים. כלומר, הוא ומעסיקו מפקידים כספים, אם זה לפנסיה, אם זה במסגרת מה שנקרא במרכאות כפולות ומכופלות ביטוח מנהלים, או קופת גמל במובן הישן שלה, העובד ומעבידו מפקידים כספים. זה יכול להיות כספי תגמולים, או כספי פיצויים, או שניהם ביחד. ואילו בקופה לעצמאים, אדם מפקיד לבדו כספים בגין החלק הלא פנסיוני של שכרו. לדוגמה, אותו איש מחירות בגין החלק שמעבידו לא משלם עבורו לתנאים סוציאליים, בין אם זה פנסיה, ביטוח מנהלים או קופת גמל, בגין החלק הזה של שכרו הוא מבצע הפקדות באופן עצמאי. ברוב המקרים אנחנו היום נדבר על הרובד הזה, על הסוג הזה של קופות הגמל, קופות לעצמאים, לא לקופות לסחירים, כי תיקון 5 אמנם בתקנות קופות הגמל מתייחס עליהם. כלומר, אנחנו מדברים על קופות גמל שאנשים פתחו או למטרת חיסכון, או למטרת השלמת הזכויות הסוציאליות שלהם מעבר לשכר המבוטח וכו' וכו'. כמובן, בגין ההפקדות הללו, מגיעות או לא מגיעות, תלוי לפי המקרה, הקלות מסוימות במס הכנסה. אז הבהרנו את המושג הזה. קופה לסחירים לעומת קופה לעצמאים, ואני חוזר ומדגיש, גם שכיר יכול לפתוח קופה במעמד עצמאי, כאשר הוא מבצע את ההפקדות לבדו, ללא מעסיקו. מבחינת סוגי הקופות, היו בשעתו שני סוגים של קופות גמל.
קופה הונית וקופה לקצבה. מהי קופה הונית? קופה הונית, אתם הכרתם את המערכת של קופות הגמל הבנקאיות במרכאות, היום הן כבר מנוהלות על ידי גורמים אחרים, עם תמר, גדיש, תעוז וכו' וכו'. אלה הן קופות גמל שבבשלותן מבטיחות סכום חד פעמי. הגיע העת למשוך כספים, אין בעיה, המשיכה היא בדרך של סכום חד פעמי, יכול להיות שבכמה משיכות, יכול להיות שבמשיכות קצובות, אבל עדיין ההדגש הוא על כך שהתוכנית מבטיחה משיכה חד פעמית, כמובן כפוף למשטר המיסוי, בפטור או לא בפטור ממס הכנסה. קופות כאלה הן קופות שבדרך כלל קופות הגמל הרגילות, נתתי דוגמאות, או התוכניות בחברות הביטוח שהן תוכניות הוניות. הוניות, אבל שמוגדרות כקופת גמל. כי אנחנו דנים בקופות גמל, לא באפיקי חיסכון אחרים. לעומת זאת, קופה לקצבה זה קופה שבעת הזכאות מבטיחה קצבה חודשית. אם אנחנו מדברים על קצבה לגיל הפרישה, ובחלק מהמקרים גם קצבה לנכות, בחלק מהמקרים אנחנו מדברים גם קצבה לשארים וכיוצא בזה. קרנות הפנסיה למשל, קרנות הפנסיה, בין אם הוותיקות ובין אם החדשות, הן קופות קצבה. בכל מצב שהוא, קרן פנסיה מקיפה מבטיחה קצבה, גם בגיל פרישה, גם במקרה של נכות וגם במקרה של מוות, מבטיחה קצבה לשארים. אז זה הסוג האופייני ביותר של קופות גמל לקצבה, אבל גם בחברות הביטוח יש תוכניות שמהוות תוכנית קצבה. האינטרס של מדינת ישראל במשך כל השנים היה להעדיף קופות לקצבה על פני קופות הוניות. הסיבה היא מאוד מאוד פשוטה. ככל שליותר אנשים תהיה קצבה חודשית, פחות אנשים יבואו בגיל הזקנה לבקש השלמת הכנסה. זה הסיבה. עדיף לתת, ואומנם ניתנו, הקלות חריגות להפקדות בקופות גמל לקצבה, ולו מן הטעם הזה. מוטב לתת היום הקלות במס, מאשר אחר כך לסחוב על גבו של הציבור את אנשים שאין ידם משגת כדי להתקיים בגיל הפרישה שלהם. ולכן ניתנה עדיפות לקופות הקצבה, העדיפות הזאת ניתנה גם בשיטת המקל וגם בשיטת הגזר. כלומר, הטבות מס חריגות מצד אחד, ואיסורים של משיכה מן הצד השני, אנחנו מיד נגיע לזה. אבל בכל מקרה, צריך לזכור, קצבה היא הכנסה חייבת במס במדינת ישראל על פי הגדרה. יש קצבאות שפטורות על פי חוק, אבל ברוב המקרים שאנחנו מדברים על קצבה, בין אם משלם אותה מעסיק או משלם אותה, או משלמת אותה קופת גמל, הקצבה היא הכנסה חייבת במס. קיימים פטורים מסוימים על הקצבה, אני לא רוצה להיכנס לעניין הזה, אבל צריך לזכור. התוכניות העוניות בעיקרון פטורות ממס, או היו פטורות ממס, ולעומתן תוכניות הקצבה מבטיחות קצבה חודשית, אם כי הקצבה חייבת במס. למרות שזה כסף שלי שהפקדתי אותו באופן עצמאי, רבותיי, אם אני ארצה למנות בפניכם בנושא הביטוח הפנסיוני, אתה צודק, יש פה כפל מס, אבל אני יכול למנות לך, זה ייקח לנו עד ארוחת הצהריים, אם אני רק אמנה לך את המצבים שבהם קיים כפל מס בביטוח הפנסיוני במדינת ישראל. זה קשה, זה קשה. אני אומר דבר כזה, ראה, באופן עקרוני ניתן פטור מסוים על קצבה שמקבל אדם ממעסיקו מקופת גמל. הפטור הוא 35% מהקצבה עד גובה מסוים של קצבה, נדמה לי שזה 8,000 שקל היום בערך. אז מתוך אותם 8,000 שקל 35% פטורים ממס, בתנאי. בתנאי שלא קיבלת ב-15 השנים האחרונות גם פיצויים פטורים ממס.
זאת אומרת, אין כפל מבצעים במס הכנסה. יפה. אבל יש לנו בעיה של כפל מס בחלקה ניתנת לפתרון על ידי הפטור הניתן לקצבה. לגבי עצמאים זה בעיה אחרת. שם אין בעיה של קבלת פיצויים, משום שלמעסיק, לעצמאי בדרך כלל אין פיצויים, ככה ששם הפטור הוא מאוד משמעותי, יכול להיות משמעותי. בכל מקרה, חשוב היה לי להסביר את ה... סליחה? כן. אותו סכום קצבה, זה נקרא דרך אגב קצבה מזכה, שעומד היום על קרוב מאוד ל-7,990 ומשהו שקלים, הסכום הזה מוצמד למדד מדי שנה ביחד עם מדרגות המס, ביחד עם תקרת ההכנסה המזכה וכיוצא בזה. כל שנה זה מותאם למדד. אני רוצה להתייחס לרגע למשטרי המיסוי המסוימים, או לחקיקת המיסוי שהתייחסה לקופת גמל לעצמאים. שוב, אני מדגיש, הנושא שלנו ותיקון 5 דן בעיקרו בקופות גמל במעמד עצמאי, כלומר, קופות גמל שחלק גדול מכם בוודאי פתח באופן אישי, בין אם הוא מעביר את התשלום בדרך המשכורת שלו, ובין אם הוא עושה את זה באופן עצמאי בלי שתלוש השכר מעורב בעניין הזה. בשעתו עד 1 באפריל 1997 היה משטר מיסוי אחיד לכל קופות הגמל. בין אם הם היו קופות הוניות, בין אם הם היו קופות לקצבה, ניתן היה בהתקיים אחד התנאים הבאים, לפדות את הכספים, לפדות את הכספים הפטורים ממס. פתק נכון מאוד, נתבקשתי לחזור על שאלות שלכם על מנת שכל הקהל ישמע, אני מתנצל על הפעמים הקודמות. ובכן, ניתן לפדות קופה במעמד עצמאי, לפדות קופות במעמד עצמאי, אחד המקרים הבאים. אם העמית צבר ותק של 15 שנה בקופה, או אם הוא הגיע לגיל פרישה וצבר ותק של 5 שנים, אגב, גיל הפרישה בתקנות קופות הגמל הוא גיל 60. חוק גיל הפרישה מדבר על 64 לנשים, על 67 לגברים, ו-62, 64, פה יש ויכוח בעניין הזה, אבל בתקנות קופות הגמל מדובר על גיל 60. זה גם גיל הקצבה המינימלי שניתן לשלם, ניתן לקבל קצבה. סליחה? גיל 60 גם לגברים וגם לנשים, נכון. זהו גיל הפרישה על פי תקנות קופות הגמל. לענייננו, כן, נכון גם להיום. תכף תראו איך הנושא הזה יתפתח במהלך הזמן. כמובן שכאשר עמית נפטר, הכספים בקופה משתחררים, כמובן לטובת המוטבים שלו, וכן היה מצב שבו ניתן היה לבצע משיכות חלקיות גם לפני שחלפו 15 שנה או 5 שנים, במצבים מסוימים שאני מקווה שאף אחד מכם לא יגיע. לדוגמה, כאשר ההכנסה של שני בני הזוג ביחד איננה מגיעה לשכר המינימום במשק, ניתן למשוך משיכה חלקית כדי להביא את הכנסתם לידי 50% מהשכר הממוצע במשק, או אם למישהו היו הוצאות רפואיות העולות על 50% מהכנסתו וכו' וכו', אבל אלה באמת מה שמוגדר פה בשקף כמקרים סוציאליים. כלומר, זה היה המצב עד 1997, עד 1 באפריל 1997, וזה התייחס לכל סוגי קופות הגמל לעצמאים, בין אם זה קופות הוניות ובין אם זה קופות לקצבה. בקופות הקצבה, דרך אגב, במעמד עצמאי, ניתנו לחוסכים הקלות חריגות במס. היום ההקלות הן זהות, אבל אז ניתנו הטבות חריגות, ותפסה מדינת ישראל את עצמה בראש ואמרה, סליחה, אנחנו מצד אחד נותנים הטבות חריגות במיסוי
לקופות הגמל לקצבה, ומצד שני בא, האיש, כעבור 15 שנה או 5 שנים, אם הגיע לגיל הפרישה, מושך את הכספים בסכום חד פעמי, ובעצם פספסנו את המטרה. אי לכך, נכנס תיקון לתקנות קופות הגמל באפריל 97, ואמרו, קופה לקצבה שנפתחת אחרי ראשון לאפריל 97, ניתן יהיה לבדות את הכספים כדין, אך ורק בגיל הפרישה, ורק בדרך של קצבה חודשית. הרי בסופו של דבר, למטרה הזו, ניתנו ההקלות החריגות במיסוי. כמובן, בקופות האלה, ופה ההדגשה היא מתי נפתחה הקופה. בקופה לקצבה שנפתחה אחרי אפריל 97, לא ניתן יותר למשוך כספים כדין, אלא במקרים החריגים, אם זה מקרה מוות או נכות, וזה בתנאי שהקופה לא מבטיחה קצבה במקרה הזה, אותם הסעיפים הסוציאליים, והמשיכה, אם היא תבוצע בסכום חד פעמי מן הקופות האלה, תחשב משיכה שלא כדין. משיכה שלא כדין פירושה שהמס החל על המשיכה הזו יהיה בגובה המס השולי שחל על אותו מושך, אבל לא פחות מ-35%. זאת אומרת, גם אם הוא חסר הכנסה ורמת המס השולי שלו היא אפס, עדיין ישלם על משיכה שלא כדין מס בגובה 35%. קרן, לא על הרווח, על כל המשיכה. אז זהו הגזר, זהו המקל, סליחה. בשנת 2000, לקח 3 שנים עד שחכמי האוצר הגיעו למסקנה איך אנחנו חוסמים את המשיכה גם מקופות לקצבה שנפתחו לפני 97. הרי קופות שנפתחו לפני 97, ההוראה החדשה לא חלה עליהן. ובמסגרת חוק ההסדרים של שנת 2000, נכנסה לתוקפה הוראה האומרת, גם בפוליסות, או גם, זה בעיקר היה פוליסות ביטוח, אבל גם בתוכניות קצבה שהחלו לפני אפריל 97, מינואר 2000 ואילך, המשיכה בסכום חד פעמי תאסר. פירוש הדבר שבאותם התוכניות, כשבא אדם לגיל הפרישה ומבקש לראות מה הוא יכול למשוך בסכום חד פעמי מהקופה, ומה הוא יכול ומה הוא חייב למשוך בדרך של קצבה חודשית, קופת הגמל לקצבה צריכה לערוך 2 חישובים. חישוב אחד, מהם הסכומים שהוא צבר עד 31 לדצמבר 1999, כמובן בצירוף הרווחים וכיוצא, אם היו, במצבנו זה לא כל כך בטוח, ואת הסכום הזה הוא רשאי למשוך לפי המשטר הישן. את הכספים שהוא צבר באותה תוכנית שהחלה לפני אפריל 97, אבל הכספים שנצברו מינואר 2000 ואילך, אותם הוא יוכל למשוך רק בדרך של קצבה חודשית בגיל הפרישה. כלומר, מתחילים לצבוע פה, במרכאות, מתחילים לצבוע כספים. זה כאילו 2 תוכניות, תוכנית אחת מתייחסת לכספים שהופקדו עד 31 דצמבר 99, התוכנית השנייה כאילו נפתחה בינואר 2000, למרות שהזכויות, אם אנחנו מדברים על תוכניות ביטוח, הן כמובן לפי התוכנית המקורית. בחוק ההסדרים של שנת 2000, כמו באותו תיקון לתקנות מ-97, ההתייחסות הייתה אך ורק לתוכניות הקצבה. לא נגעו בתוכניות העוניות, ואז בטבע הדברים, תוכניות עוניות שהן בדרך כלל הקופות שנפתחו במעמד עצמאי, לא חל בהן שינוי. ההוראה של ניתן למשוך כספים לאחר 15 שנה או 5 שנים, אם הגיע לגיל הפרישה, נשארה בתוקפה. זה השתנה אבל, כי אנחנו סובלים קצת מעודף רגולציה, אני חייב לומר. ב-2005,
ביטלו את האפשרות למשוך כספים בתום 15 שנה. אני רוצה להדגיש נקודה מסוימת. בשום מקרה החקיקה איננה רטרואקטיבית. כלומר, השינויים בחקיקה מתייחסים לכספים שמופקדים מאותו יום ואילך. הם אינם מתייחסים לכספים, או למה שנקרא בלשון ההסברים של אגף מס הכנסה, אינם מתייחסים לכסף ישן. על הכסף הישן חלות ההוראות הישנות, המשטר החוקתי לא משתנה לגבי העבר, ואילו שינוי החקיקה מתייחס אך ורק לעתיד. כמובן, זה לא מטוב לב ולא מטוב רוחב לב, אלא מחשש בגץ. כי יהיה בזה פגיעה בנכסי הציבור אם אתה מכיל מס רטרואקטיבי. ובכן, ביטלו את האפשרות למשוך כספים שמופקדים מינואר 2006 גם בקופות הרגילות, בקופות ההוניות, תמר, גדיש, תעוז, קרן בר או הקופות מהסוג הזה, וניתן לבדות מהם כספים כדין רק בגיל הפרישה ולאחר צבירת ותק של 5 שנים לפחות. אני חוזר ומדגיש, זה חל רק על הכספים שמופקדים מינואר 2006 ואילך. כלומר, שוב, יבוא היום אדם שטרם הגיע לגיל הפרישה, הוא יוכל בהחלט, עם צבר ותק של 15 שנה, לבדות את הכספים שהופקדו עד ה-31 לדצמבר 2005 בפטור ממס. לא את הכספים שהופקדו מינואר 2006 ואילך. לזה, כדי לבדות אותם כדין, יצטרך להמתין עד גיל הפרישה, שהוא כאמור גיל 60. לא, כי אנחנו מדברים עכשיו על השינוי שחל בתוכניות ההוניות. האיסור, תכף נגיע גם לעניין הזה, כמו שאת מתארת, את הקדמת בשקף אחד או שניים. בשלב הזה לפחות, השינוי בחוק התייחס אך ורק לתוכניות הוניות, לא לתוכניות קצבה, ותוכניות הוניות ניתן למשוך כדין, הכספים שהצטברו עד 2006, לאחר 15 שנה, הכספים העוניים מ-2006 ואילך, רק בגיל הפרישה עם ותק של 5 שנים. בסדר? אנחנו מדברים על תוכניות הוניות. קופות גמל שהיא קופה הונית. אנחנו מדברים, שלא תהיה לאף אחד שום אי-הבנה, אנחנו מדברים רק על קופות גמל, אנחנו לא מדברים על שום דבר אחר. יפה. הצרות שלנו מתחילות בינואר 2008. בינואר 2008 החליטה מדינת ישראל, מספיק עם כל השטויות האלה. אנחנו מדברים אך ורק מהיום ואילך, אך ורק על תוכניות קצבה. המושג קופת גמל הונית מפסיק להתקיים בינואר 2008 ואילך. שוב, אני מדגיש, זה חל רק על כספים שמופקדים מינואר 2008 ואילך, כי כאמור אין חקיקה רטרואקטיבית. ומינואר 2008 כל קופות הגמל, כולל תעוז, תמר, עוצמה, גדיש, בר, יש בערך 270 קופות בארץ, כולן נחשבות היום לקופות קצבה. מ-2008, כל הכספים שמופקדים בתוכניות הללו, או בקופות הגמל האלה, נחשבים לכספי קצבה. משמעות הדבר, ופה אני חוזר למה שאמרת קודם, שהכספים שהופקדו מ-2006-2007, במשך השנתיים האלה, מוגבלים במשיכה עד גיל הפרישה. אבל הכספים שמופקדים מ-2008 ואילך כבר לא ניתנים יותר למשיכה בסכום חד פעמי, אלא אך ורק בדרך של קצבה חודשית. ופה יש בעיה. ומהי הבעיה? א', קופות הגמל, במרכאות הבנקאיות לשעבר,
גדיש, תמר, תעוז, עוצמה, לא יודעות לשלם קצבה, לא בנויות לשלם קצבה, ואסור להם לשלם קצבה. אז החליטו לקרוא להם קופות לקצבה שאינן משלמות קצבה. זה מזכיר לי שבחוק הפיקוח על עסקי ביטוח קיימים שני מבוטחים בפוליסה לביטוח חיים. כאשר מדובר על ביטוח מנהלים, למשל, אז לפני שחוק חוזה הביטוח נכנס לתוקפו, היה מושג שנקרא בעל פוליסה, שזה בדרך כלל המעסיק, והיה מושג מבוטח. אבל בחוק חוזה הביטוח, וזה פשוט לצורך האנלוגיה של הלוגיקה של החקיקה, אין מושג שנקרא בעל פוליסה. יש מבוטח, ויש המבוטח שחייו אינם מבוטחים בפוליסה. טוב. 120 אנשים יושבים שם, הם חכמים מאוד, אני לא יודע מה לומר. ובכן, אז היום יש לנו בעצם שני סוגים של קופות גמל לקצבה. קופות גמל לקצבה שאינן משלמות קצבה, הן לא יודעות לשלם קצבה, הן לא בנויות לשלם קצבה, ואסור להן לשלם קצבה. אז זה קופות גמל לקצבה שאינן משלמות קצבה, ולעומתם, התוכניות שהיו בשעתו, תוכניות קצבה מקוריות, אז אלה קופות משלמות לקצבה. אלה יודעות לשלם קצבה, כי יש להם בטק די גדול, אם זה קרנות הפנסיה, או אם זה תוכניות הקצבה של חברות הביטוח. קופה במעמד שכיר, כל ההוראות הללו, בוודאי שהן חלות עליהן, אבל התיקון 5 שאנחנו מדברים עליו לא חל על קופות גמל לשכירים. שוב, אני מדגיש, יכול להיות בהחלט שלכל אחד ואחד מכם יש קופה במעמד עצמאי. על זה אנחנו מדברים. השאלה הייתה אם הקופות ידעו את הקהל בנושא הזה. היו אמורות לידע את הקהל, חלקן הגדול גם עשה זאת, חלקם הגדול כפי שאני יודע עשה זאת, אבל אתם יודעים, עם יד על הלב, כמה מכם מקבלים הודעות מקופות הגמל שלהם, רואים שאין שם יתרות אלא מלל וזורקים את זה לפח. נהיה הוגנים ונאמר את זה. בשביל זה אני פה. למטרה הזו אני פה. יפה. ובכן, כמו שאתה ציינת בצדק בשאלתך, לא נוצרו עקב השינוי הזה בחקיקה מינואר 2008, נוצרו כמה בעיות ובעיות קשות מאוד. אני מזכיר לכם, כל הפקדה לקופת גמל בסוגריים שאיננה קרן השתלמות, קרנות ההשתלמות לדעתי יבוא יומן, אבל נשאיר את זה, תשאירו לי הזדמנות לבוא עוד פעם עוד זאת בפניכם. כאשר אנחנו מדברים על קופות גמל רגילות, כל קופות הגמל היום נחשבות לקופות קצבה עם כל החרמות והאיסורים שחלות עליהן. זאת אומרת, אין אפשרות משיכה של הכספים המופקדים מינואר 2008 ואילך גם בקופות שקודם לכן היו קופות הוניות ועכשיו נקראות קופה לא משלמת לקצבה. לא ניתן יותר את הכספים הללו למשוך בסכום חד פעמי אלא רק בדרך של קצבה חודשית. מה יעשה אותו אדם שיש לו קופה כזאת ומשאיר שם את הכספים ו... הרי הוא לא יכול לקבל קצבה מאותה קופה, כי היא לא יודעת לשלם קצבה. הוא יצטרך לעשות שופינג ולהעביר את הכספים לקופה שכן יודעת לשלם קצבה. היום, על פי תקנות הניוד, המעברים הללו הם שקופים לחלוטין. גברתי, רצית לשאול? לפחות. הכספים שהופקדו עד 2005. אמת.
לא או. לא או, סליחה. אני אחזור על זה, כן. היו יותר, אבל אלה שלוש הפאזות שבהם אנחנו דנים עכשיו. אני חוזר שוב. בעצם, הגברת סיכמה עבורי יפה מאוד את העניין הזה. בקופות גמל, שהן קופות גמל, אינן תוכניות ביטוח לקצבה, ואינן קרנות פנסיה, במעמד עצמאי היו שלוש פאזות. הפאזה הראשונה, עד 2005 ניתן למשוך כספים מקופה הונית בתום 15 שנה או 5 שנים אם האיש הגיע לגיל הפרישה. את כל הכסף. שלב שני, הכספים שהופקדו ב-2006 ו-2007 ניתן למשוך אותם רק בגיל הפרישה אם צברת ותק של 5 שנים. הכספים שמופקדים באותם קופות מינואר 2008 ואילך לקצבה. לצורך העניין הזה, גם לגיל קבלת הקצבה זה גיל 60. ניתן למשוך קצבה כבר מגיל 60. אבל מה קורה במקרה שיש פנסיה חופשית? סליחה, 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 עוד לא הגענו. עוד לא הגענו. אני מציע, תנו לי להתקדם, אני מבטיח לכם לא לצאת מפה עד השאלה האחרונה. בסדר? אני פה. נרי הזמין אותו לארוחת צהריים, אז אין בעיה. ארוחת ערב, כן. לא. חס וחלילה, באופן אישי. אוקיי. מיד. תראו מה קרה עקב אותו תיקון מינואר 2008. א', כפי שציינת אדוני קודם לכן, קופות הגמל לא בדיוק הודיעו כמו שצריך היה להודיע. אני אומר את זה בעדינות. ולכן אנשים באופן אוטומטי המשיכו להפקיד באותה קופה שבה הפקידו כבר 15 או 20 שנה, המשיכו להפקיד באותה קופה בלי לדעת שבעצם הכספים האלה יהיו חסומים למשיכה בסכום חד פעמי. ב', יש פה בעיה. כאשר אתה מדבר על אדם בגיל יחסית מבוגר, כמה שהוא לא יפקיד בקופה שאיננה משלמת לקצבה משנת 2008 ואילך, איזה קצבה הוא כבר יצבור? אדם שנמצא בגיל 60 או 58 או 62, יפקיד כמה שיפקיד, אני בספק אם הוא יצליח להגיע לקצבת המינימום. קצבת המינימום במשק היא 5% מהשכר הממוצע, זאת אומרת, סדר גודל של 400 שקל לחודש. מתחת לסכום הזה ניתן להבן את הסכום, את הקצבה כדין. אני תכף אסביר מה פירוש היוון כדין. יחד עם זאת, באים ואומרים, אדם יוכל מתוכניות קצבה לא משלמות, יוכל להבן את הקצבה שלו, להבן כדין, זאת אומרת, אם זה כתוב בחוק, אז זה כדין, כלומר, לא יחול פה מס קנס של 35%, ניתן להבן אם הוא יכול להוכיח שיש לו ממקורות אחרים קצבה שעולה על הקצבה המזערית בלשון החוק. הקצבה המזערית היא 3,850 ש"ח לפי מדד מרץ 2008, זה היום בערך כ-4,000 שקל. אז אם לאדם יש קצבה שמובטחת לו נניח מקרן הפנסיה שלו, אם יש לו קצבה כזו, יוכל להבן את הכספים כדין. אבל מה זה היוון? היוון, אם אני אגדיר את זה ככה, מאחר וקצבה זה הכנסה חייבת במס, אז היוון קצבה חייבת במס, גם הוא חייב במס. או במילים אחרות, לטענתך, כפל מס. כלומר, לא יהיה פה מס קנס, זה לא יהיה בגובה של 35% לפחות, אבל עדיין ההיוון יהיה חייב במס.
מצרפים את זה להכנסתו באותה שנה. פשוט מאוד. אדם שירצה להבן את זכויותיו, תבוא חברת הביטוח או קרן הפנסיה, אלה שני הגופים שמציעים תוכניות קצבה, ויגידו לו, אדוני, לך בבקשה לפקיד השומה, תביא לנו אישור כמה מס יש לנקות. לפקיד השומה הוא יצטרך להוכיח כמה הוא הרוויח באותה שנה, או כמה הוא מרוויח באותה שנה, מצרף את האישור של קרן קופת הגמל, מהו הסכום המהוון, ומס הכנסה אומר כמה לנקות. פשוט מאוד. זה... איך מהבנים? לפי תקנון קופת הגמל. זה מה שכתוב בחוק. זה אומר ש... אני לא רוצה להשמיץ. וגם אין כוונה להשמיץ. בסך הכל, כל הנוסחאות שקיימות בקרנות הפנסיה או בחברות הביטוח, מבוקרות על ידי המפקח על הביטוח, היוון פירוש הדבר, הפיכת זרם של קצבה עתידית לסכום חד פעמי די היום. כמובן, מנקים ריבית וכו' וכו'. אז גובה הריבית, שיטת ההיוון וכיוצא, זה באישור המפקח על שוק ההון או המפקח על הביטוח, זה מובן מאליו. רגע, בוא, אם זה לא קשה, יש לי עוד 3-4-5 דקות, ואז אנחנו נוכל לחזור לכל השאלות שבעולם. אז ראינו, למרות העובדה שהמדיניות המוצהרת של מדינת ישראל היא לעודד קצבה, אז מה שלא עשו בגזר שזה הטבות המס, עושים עכשיו בדרך של מניעת אלטרנטיבה בעצם. קובעים שכל קופות הגמל הן קופות קצבה, על הכספים חל משטר של מיסוי קצבה, ואם אתה בקופה שאיננה משלמת לקצבה, תצטרך להעביר את הכספים. עכשיו, מדוע אתה נמצא בקופה כזאת? אתה נמצא בקופה כזו כי הפקדת כבר 10 שנים בתמר, בתעוז, בגדיש, בשד יודע מה, ופתאום שינו לך את כללי המשחק, אבל כמו שאומרים כמו שאומרים בארצות הברית, the bastard changed the rules and forgot to tell me about it. טוב. אגב, לקצבה מאוד נמוכה, קרנות הפנסיה וגם חברות הביטוח גובות דמי ניהול מוגדלים. ככה... לקצבה שמתחת לקצבת המינימום, שזה בערך 400 שקל בחודש, דמי הניהול שגובות קרנות הפנסיה או חברות הביטוח הם מוגדלים. הכוונה היא לעודד אנשים להבן את הסכומים הללו ולא למשוך את זה בדרך של קצבה. יש עוד כמה סוגים נוספים של אנשים שנפגעו עקב החקיקה הזאת, וזה בהחלט יכול להיות גם נושא שיכול להטריד חלק מכם. אדם מחליף מקום עבודה, יש לו תוכנית פנסיונית. אם זה ביטוח מנהלים, או שזה קרן פנסיה, או אפילו קופות גמל. בעת החלפת מקום העבודה, הוא זכאי לקבל פיצויים. בעת הזכאות הזאת, חלק מכספי הפיצויים פטור ממס. אתם יודעים שיש פטור על הפיצויים עד גובה משכורת לשנה, עם תקרה של 11,650, וכל השאר חייב במס. בדרך כלל, הטיפול בנושא הזה הוא בדרך של טיפול בחלק החייב במס. ברוב המקרים, אנשים אינטליגנטים אומרים, אני לא מושך את כספי הפיצויים הפטורים ממס, מדוע? זה חלק ממערכת הביטחון הסוציאלי שלי, אני משאיר את זה בתוכנית, זה הרי כסף פטור. אני אוכל למשוך אותו מתי שאני אזדקק לו. ולא היא. ולא היא. ופה צריך להיזהר. על פי החקיקה הקיימת מ-2008, אדם שהשאיר בקופה לא משלמת לקצבה כספי פיצויים שהם פטורים ממס, הופכים להיות כספי קצבה. זאת אומרת, אתה פתאום... כמו שאמרתי קודם, שינו את החוקים, שכחו לספר לנו. אני אתן לכם דוגמה נוספת של בעיה שנוצרה.
נפטר האדם שהייתה לו קופת גמל. על פי החקיקה הקודמת, יורשיו יכלו, המוטבים שלו, היורשים שלו, לפי המקרה, יכלו למשוך את כספי הגמל שלו, כל אחד בהתאם לחלקו, ולהפקיד אותם בקופת גמל משלהם. אבל אם האירוע הזה קרה אחרי ינואר 2008, אז כאילו הם הפקידו כספים בקופה לקצבה, ומשטר הקצבה יחול על הכספים האלה. זאת אומרת, נוכחו לדעת בסוף שנת 2010 שעשו פה תהליך מאוד מעניין. זה בדרך כלל, זה נעשה ככה בלעיתים קרובות כאשר אגף שוק ההון יוזם חקיקה במס הכנסה. זה בדרך כלל מה שקורה, קודם כל יורים חץ ואחרי זה רצים לצייר מטרה. ואז הסתבר שהעיגול של המטרה נכנס לתוך החלון, לתוך החלון שיש בקיר הזה, זה לא מתאים. אז רצים לתקן, וזה בדיוק מה שעשו עכשיו. הכספים הללו, בין אם זה כספי פיצויים פטורים שאדם השאיר בתוכנית הפנסיונית שלו אחרי ינואר 2008, ובין אם זה כסף שמוטבים קיבלו עקב פטירה של עמית בקופת גמל, הפכו להיות הפקדה לתוכנית קצבה, ואף אחד לא, בעצם לא שמע על הסיפור הזה. ובכן, הכספים האלה הופכים עכשיו, מאחר והם כספי קצבה, הופכים להיות חסומים למשיכה חד פעמית, בעוד שקודם לכן היו פטורים ממס, ואם תמשוך אותם, תשלם מס של 35% לפחות. הגיעו למסקנה בסוף 2010 שעשו פה צעד מהיר מדי, לא ידעו מספיק את הציבור, והוציאו הוראת שעה. במסגרת תיקון 5 לחוק קופות הגמל, יצאה הוראת שעה שמאפשרת חזרה ללא נזקים מההפקדות הללו. ההמלצה האישית שלי, ותכף נראה מי יכול לחזור בו מן הפעולות האלה שעשה, ההמלצה האישית שלי היא, אם יש מישהו שרוצה לחזור בו, לא לחכות ל-31 לדצמבר, לבצע את זה כבר עכשיו. כי בסוף שנת המס בקופות הגמל, חברות הביטוח, קרנות הפנסיה, יש עומס כזה שחותמת נתקבל על הבקשה, תופעל רק בפברואר. ככה שאם יש מישהו שצריך לעשות משהו, או צריך לנקוט איזושהי צעד או איזושהי פעולה, לבצע אותה מיד. על מי חלה הוראת השעה הזאת המאפשרת חזרה מתוך ההפקדה הזאת? קחו עמית שהיה עמית או בקופה לא משלמת לקצבה או בקופה הונית לשעבר והיה חבר בה לפני שנת 2008 וב-2008, מינואר 2008 ואילך ביצע לפחות הפקדה אחת שמה וגילו בינואר 2008 או 31 לדצמבר 2007 היה מעל גיל 60, רשאי למשוך את הכספים בחזרה. לבוא לקופת הגמל, למלא את הטפסים, ולהגיד, אני מבקש להחזיר לי את הכספים שהופקדו. אבל הבקשה הזאת צריכה להינתן עד 31 לדצמבר. שוב אני חוזר, בתנאי שגילו ב-31 לדצמבר 2007 היה 60 במעלה. לא להיבהל. המשיכות הללו מחויבות במס על רווחים בשוק ההון, לא על הקרן. לא על הקרן, רק על הרווח. על זה נאמר, הלוואי ויהיה לנו היום רווחים בקופות הגמל. זה לא בדיוק המצב אם ראיתם את העיתונות. אם אין רווחים, אז אין מס. שוב, בנוסף לאנשים הללו, שכאמור צריכים להיות לפחות בגיל 60 באותו תאריך שזה 31 לדצמבר 2007, ללא הגבלת גיל גם אלה שהיו מוטבים של עמית שנפטר רשאים לפנות לקופת הגמל ולומר, אנא תחזירו לנו את הכספים הללו, או עמית שהשאיר כספים בקופה לפיצויים שהם כספים פטורים ממס.
ופתאום הופכים להיות מעין הפקדה חדשה. כמובן, גם המוטבים הללו קיבלו את הכספים אחרי ינואר 2008, וגם אותו עמית שפרש, החליף עבודה, השאיר את כספי הפיצויים אחרי ינואר 2008. בחברות הביטוח, כאשר מדובר על ביטוחי מנהלים, שיש שם כספי פיצויים חייבים וכספי פיצויים פטורים, בביטוחי המנהלים הבעיה היא לא כל כך קריטית, משום שבחברת הביטוח יכולים לקחת את כספי הפיצויים, לצבוע אותם בצבע שונה, ולהגיד, זה בכלל לא קופת גמל. ניתן לעשות את זה. בחלק גדול מחברות הביטוח ראיתי שכבר שלחו הודעות למבוטחים. מהר, אם השארת כספים בקופה לא משלמת של פוליסת ביטוח, שזה מה שנקרא פוליסה הונית, אתה יכול לבקש מחברת הביטוח או למשוך את הכספים הללו, או לצבוע אותם כך שהם לא יחשבו ככספי גמל. אבל אז כמובן, כספים שאינם כספי גמל יהיו חייבים במס או רווחים בשוק ההון. לא נורא. זה לא נורא, אני לא רואה את הרווחים הגדולים. המשמעות של הדבר הזה, שאם מעבירים את הכספים הללו לתוכנית שאיננה מהווה קופת גמל, יהיה צורך בעת המשיכה לשלם אליהם מס החל על רווחים בשוק ההון, כי אם אתה לא רוצה שזה יהיה קופת גמל, זה היה השקעה אחרת. אם זה היה השקעה אחרת, היא חייבת במס על רווחים בשוק ההון. כאמור, במצב הנוכחי של שוק ההון, לא נראה לי שיהיה פה תשלומי מס אדירים, והכספים, אם ימשיכו להיות מופקדים בתוכנית שאיננה קופת גמל, וזה בהחלט יכול להיות או בתוכנית חיסכון בנקאית, או יכול להיות בפוליסה שאיננה מוגדרת כקופת גמל בחברת הביטוח, וזה מה שחברות הביטוח בדרך כלל מציעות, יהיו להבא חייבים במס על רווחים בשוק ההון, כי זה איננה קופת גמל. והוראת השעה הזו מסתיימת בהדגשה יתרה, והיא אומרת כספים שניתן היה למשוך אותם עד 30, או לבקש את משיכתם עד 31 לדצמבר 2011, ולא נמשכו, שלא תהיה אי הבנה. אלה כספי קצבה עם כל מה שמשתמע מכך.